בוקר טוב לכולם. אחרי לילה ארוך ויפה אתמול פה בסמינר, שאם לא היינו עוצרים אתכם זה היה נמשך עד הבוקר. אנחנו מתחילים את בוקר יום שישי. אתמול היו הרבה שאלות. אתמול היו הרבה שאלות לגבי ההרצאה ולא היה זמן לענות על כולם. לפני שאני מתחיל, יש כאן שאלות, בבקשה. ניצולת שואה בת 85 אמרה לי איפה אלוהים היה שאני הייתי בגטאות. תגיד לה, כתוב בתורה שהוא לא יהיה בשואה. התורה תיארה שואה 3,250 שנה לפני שהשואה התחילה, ושם כתוב פרשת וילך, ושם השם אמר למשה, יום אחד הבנים האלה שלך יבגדו בי וילכו אחרי הגויים ויהיו כמו הגויים, והם יגידו אין אלוקים בקרבנו, וביום ההוא, ככה כתוב, יחרה אפי בם, אני אכעס עליהם מאוד, ואסתר אסתיר פניי מהם, אני אסתיר את הפנים, יסתר פנים, אני לא אהיה שם פשוט, ואני אשים אותם בידיים של הגויים האכזריים והם יחלו אותם. ככה כתוב מפורש. ואתה יודע מה? בוא אני אספר לך עוד סוד. בקטע שבתורה שמדבר שיום אחד תהיה שואה, יש שם צופן. השואה, המילה השואה מוצפנת שם בדילוק שווה. היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות היי. המילה השואה מוצפנת בקטע היחיד בתורה שמתאר שואה. המילה איידס, א', י', י', ד', ס', מוצפנת בתורה בקטע שמדבר על הומוסקסואלים, משקף זכר. שם המילה איידס מופיעה. קודים שמוצאים, כמו שאתמול הראיתי בהרצאה, פסוק שמדבר על דתות של שקר, דת של האבן ודת של העץ, שזה נצרות ואיסלאם. ראית שם שבפסוק הזה יש שני צפנים, צופן אחד ישו, צופן אחד מקה, שניהם בדילוק שווה של 49 אותיות בפסוק שמדבר על עם ישראל שילכו אחרי דתות של שקר. מה אתה אומר בעצם? אז אתה רואה שזה אדם בשר ודם לא יכול היה לדעת לפני 3,300 שנה. הוא לא יכול היה לדעת שיהיה אדם בשם ישו. הוא לא יכול היה לדעת שאם מקה יום אחד תהיה עיר חשובה לערבים. הוא לא יכול היה לדעת שיהיו שתי דתות של שקר, של עץ ואבן. ודווקא שם להצפין, זה רק זה שיודע את כל העתיד יכול היה להצפין את זה בתורה. פותחים את התורה בראשית ברא אלוקים, כבר בפתיחה לתורה, יש בפרק הראשון תיאור על הקדוש ברוך הוא שברא את אדם הראשון ושם אותו בגן עדן מקדם. עכשיו האדם הראשון הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. בדף הראשון של התורה יש מעל 50 מילים שמוצפנות בפרק הראשון בדילוג שווה. למשל חיטה, שעורה, רימון, גפן, תמר, כל מיני מילים שהן קשורות בפירות, כולם מוצפנות בדילוג שווה בדף הראשון. כולם מוצפנות בתורה בקטע שמדבר על גן. גן עם עצים. יש שם מעל 50, בהרצאה שלי על קודים, מי שראה אותה, יש שם מעל 50 מילים של פירות ועצים, דקל, כל מיני שמות של עצים, שמופיעים שם בדף הראשון, כולם בדילוג שווה. הסיכוי שיקרה כזה דבר מבחינת סטטיסטית זה אחד לאין סוף. אין שום סיכוי. כי אל תשכח שהתורה גם מתארת מה שבאמת היה במציאות. ובורא עולם ברא את אדם הראשון ואחר כך את חווה, והוא מתארים מה הוא ברא בשישה ימים וביום השביעי שבת ויהי נפש. אז התורה מתארת את כל מה שהיה, ותוך כדי כך שהתורה מתארת מה באמת קרה, בורא עולם הצפין בדף הזה 50 שמות בצופן של דילוג שווה. כל הצופן זה 49? לא, לא חייב 49. 49 זה מספר נפוץ מסיבה פשוטה, כי זה 7 כפול 7, 7 זה מספר חשוב ביהדות, ו7 כפול 7 זה עוד יותר, זה איך אומרים? פעמיים. 70 פנים לתורה. 70 פנים לתורה זה משהו אחר, אבל באופן כללי
אתה רואה שיש דילוגים שווים שאי אפשר היה להצפין אותם סתם במקרה. רואים שיש כאן יד מתכננת. למשל, יש עכשיו הרבה תגליות שמגלים. למשל, במלחמת המפרץ הכניסו למחשב את המילה מלחמת המפרץ. זה שתי מילים. המחשב מצא את זה בדילוג שווה בפרק מסוים. אחר כך הכניסו למחשב את המילה סדאם חוסיין עם צדיק. אתה יודע, בעיראקית, שאומרים צדיק זה סע. סדקה, לא צדקה. בארץ אומרים צדקה. העיראקים אומרים סדקה. אתה יודע, הם מבטאים את זה כסע. הכניסו סדאם חוסיין, מצא את זה באותו דף. הכניסו ג'ורג' בוש, האבא, הראשון, מצא את זה באותו דף. אנחנו למשל, אז, לפני שהתחילה המלחמה, ג'ורג' בוש נתן לסדאם חוסיין אולטימטום לצאת מקווייט ב-15 לפברואר. או ינואר, אני לא זוכר בדיוק. ינואר. 15 לינואר. הוא אמר לו, אם עד 15 לינואר אתם לא יוצאים מקווייט, הרי הם פלשו לקווייט. אם לא תצאו מקווייט, תתחיל מלחמה. הפרופסור ריבס ודוקטור דורון ויצטום, פרופסור ריבס הוא אחד מגדולי המתמטיקאים בעולם, ודורון ויצטום הוא סטטיסטיקאי, מומחה גדול. שניהם היו אתאיסטים, מדענים גדולים, אבל אתאיסטים. מישהו שילם להם כסף לפתח תוכנה למצוא קודים בתורה. אחרי שהם פיתחו את התוכנה, והם התחילו לראות שהמחשב מגלה דברים בדורנו שמוצפנים בתורה, שניהם חזרו בתשובה. לא פלא. גם הקומוניסט, אתאיסט, פרופסור איליה ריבס, שהיה רוסי אתאיסט, תראו אותו היום עם זקן עד לרצפה, ועדיין הוא מתמטיקאי גדול בכל העולם שדורש ומדבר וכותב ספרים, ודוקטור דורון ויצטום, גם כן, שניהם נהיו חרדים. שנתנו להם כסף לפתח את התוכנה, שניהם היו אתאיסטים. ועכשיו, אחרי שהם ראו מה המחשב מצא בתורה, שניהם חזרו בתשובה, וברוך השם הם קצת הרבה יותר חכמים מאותו אחד שהיה פה. אז עכשיו שמע טוב. אנחנו למשל ידענו בזכות דוקטור ויצטום שהמלחמה לא תתחיל ב-15 בינואר, שזה ייקח עוד 3 ימים. איך ידענו? הם כבר ידעו מה לחפש במחשב. הכניסו מלחמת המפרץ, המחשב מצא. הכניסו סדאם חוסיין, מצא. הכניסו ג'ורג' בוש, מצא. הכל באותו מקום. הכניסו את התאריך העברי של 15 לינואר, לא יצא במחשב. הכניסו 16 לינואר בעברי, לא יצא. 17 לא יצא. 18, בום, בעברית. יצא תאריך בדילוג שווה. הוא כבר אמר לאיזה רב בארצות הברית שאמר לי אז, המלחמה תתחיל 3 ימים או 4 ימים, לא זוכר כמה, אחרי. אמרתי לו, איך אתה יודע? הוא אומר מהקודים. עכשיו, אתה יודע שלפני שדונלד טראמפ נבחר לנשיא, היום זה ההשבעה שלו דרך אגב, לפני שהוא נבחר לנשיא, אחד לא נתן לו סיכוי בתקשורת, בכל העולם. לא היה סקר אחד שחזה שהוא ינצח. 2% לא נתנו לו בכלל באמריקה, כולם אמרו שהיא מובילה ב-10, 14, 8, 6, אף אחד לא חזה שיש סיכוי בכלל שהוא ינצח, להפך, כולם היו יהירים וצחקו עליו, עשו בדיחות, איך בכלל אתה מעז לחשוב להיות נשיא? רגע, אני לא מדבר עליך, אני מדבר על כל המומחים. עכשיו אני באתי לבן שלי, הבן שלי אמר חבל, אין לו שום סיכוי. אמרתי לו, הוא ינצח. אומר לי, מה, אתה חולם? איך הוא ינצח? הוא אין לו אחד שחוזה את זה. כולם אומרים שיתנצח. אמרתי לו, אנחנו יש לנו את התורה, ובקודים של התורה כבר כתוב שהוא יהיה הנשיא. לפני גם אפשר לדעת. אתה מכניס דונלד טראמפ נשיא, וזה מוצא, או שלא מוצא. אתה מכניס הילרי קלינטון נשיאה, או שמוצא, או שלא מוצא. הכניסו, יש כאן אחד רב, קוראים לו מתתיהו גלזרסון, הוא מומחה לקודים, כל היום הוא מתעסק בזה. הוא מפרסם ביוטיוב סרטונים עם כל מיני תגליות שהוא מגלה בתורה. למשל, אפילו החייל הזה אלאור עזריה, כל התקרית שלו מופיע בקודים בתורה. דברים שקורים בימינו. אז הוא, מתתיהו גלזרסון, שבועיים לפני הבחירות, הראה בקודים של דונלד טראמפ יהיה נשיא.
שבועיים לפני. אני אמרתי לבן שלי, דונלד טראמפ יהיה נשיא. אומר, אין שום סיכוי. אמר לי, אתה רוצה להתערב? אמרתי לו, כן. אומר לי, אם אני מנצח, אתה נותן לי כך וכך כסף. ואם אני מפסיד, אני צובע את כל הדק. יש לנו מרפסת עץ. אני צובע את כל הדק בחינם. יומיים עבודה. אמרתי לו, דיל. בסדר. בליל הבחירות, באמריקה היה 1:30 בלילה, שכבר ראו שהוא ניצח סופית. התקשרתי אליו. אמרתי לו, נו, מה אתה אומר? הוא אומר, בחיים לא הייתי כל כך שמח להפסיד בהתערבות. איך ידעת? אמרתי לו, מה זה איך ידעתי? זה מופיע בקודים, בתורה, נגמר הסיפור. הבנת? אז עכשיו תשמע. הסיכוי שיהיה קודים שקשורים, למשל, אני יש לי איזה בן דודה אחד. לפני 21 או 22 שנה, הלכנו למשרד של איזה מזכיר, של איזה רב בניו יורק. אז הקודים היה להיט, זה רק יצא. אז הוא אמר לו, תכניס את השם שלי במחשב. יהודי פשוט. הכניס את השם שלו, אייל גמריאן, זה השם שלו. המחשב מצא את הזה שלו בקודים. הכניס את שם אמא שלו, רחל, מצא באותו דף. אבא שלו, אותו דף. אחותו, אח שכולם באותו דף מצאו בדילוג שווה. וזה סתם יהודי פשוט. ומה בדף הזה הופיע עליו? לא, סתם, זה פרק מהתורה, וזה המחשב מצא את השמות שלהם בדילוגים שווים. זה מדהים. היהודי פשוט, מה זה לא עכשיו תגיד נשיא ארצות הברית או... תוכנה שסורקת את המחשב, והתוכנה היא עובדת ככה. אומרים למחשב, אני רוצה שתמצא את המילה הזאת שאני מכניס, בדילוג שווה מינימלי בתורה. מינימלי, המסך אליי. מינימלי. שומעים? מה הפירוש? מה ההבדל בין מינימלי ללא מינימלי? בצורה אקראית, אתה בספר כזה גדול, תמיד יכול למצוא דילוגים. אתה מכניס את המילה יוסף, זה סך הכל 4 אותיות. ספר של 300,000 אותיות, בטוח שתמצא את יוסף בדילוג שווה של איזה 1,000, 5,000. זה יצא בסוף, לא? בצורה אקראית. אותי לא מעניין אקראי. אני רוצה לראות אם יש יד מתכננת שהצפינה את המילה הזאת בספר, לפני 3,300 שנה. אז אם אני מכניס מנחם בגין, ואני מכניס אנואר סאדאת, ואני מכניס את שניהם במחשב, אני רוצה שהמחשב ימצא לי אותם בדילוג הכי קטן שאפשר. ואז אני רוצה לראות אם הם מופיעים באותו מקום, להראות שיש קשר ביניהם. למשל, שמכניסים למחשב את המילה יצחק רבין, המחשב מוצא אותו בדילוג שווה באחד המקומות בתורה. שמכניסים למחשב את המילה יגאל עמיר, יגאל עמיר, מכניסים את זה, שומעים? למחשב, המחשב מוצא את יגאל עמיר באותו מקום, ויש להם רש משותפת. אין שני רשים, רש אחת, רש של רבין והרש של אמיר, זה אותה רש. מצטלבים. אז למה לא מראים את התקלה הזאת באמת? לא יוצא שם השבה קרה? הראינו את זה אלפי פעמים, מה זה לא מראים? יש על זה ספרים שלמים. בוא אני אגיד לך יותר מזה, יש... רגע, בלי הערות ביניים, יש עיתונאי אמריקאי שקוראים לו מייקל דרוזנין. לא דתי, לא כלום. הוא שמע על התוכנה הזאת, הוא כתב על זה ספר ונהיה מיליארדר. אני אמרתי לפרופסור ריבס, אז, שהוא בא לקולומביה, אמרתי לו, אני לא מבין, למה אתה לא עושה פטנט על התוכנה? שיהיה לך בלעדיות על זה. הוא אומר לי, למה לעשות? אני אמרתי לו, עכשיו זה עכשיו כותב ספר, הוא יעשה מיליונים, וזה בכלל פיתוח שלך, שלכם, שלך ושל ויצטום. מה הוא ענה לי? הלוואי שהוא יפרסם את זה בכל העולם. זה כל המטרה שלנו. מה אכפת לו מהכסף? שזה יתפרסם בכל העולם, שיעשה מיליונים, מה אכפת לי? זאת אומרת, הוא מצידו שכל העולם יעתיק ממנו. המטרה שלו הייתה לפרסם את זה לכל העולם, וזה באמת יתפרסם בכל העולם. בזכות העיתונאי הזה. שבוע לפני שרבין נרצח, הוא הגיע לארץ במיוחד להיפגש עם רבין. הוא הגיע למשרד של רבין, אז המזכיר שלו קראו לו איתן הבר, לא יודע אם הוא עוד חי עוד או לא היום. חי עדיין? איתן הבר בעצמו העיד אחר כך. שמעתי בראיון שהוא אמר שזה נכון.
הוא בא לאיתן הבר, אומר לו, לפי הקודים בתורה, בעוד שבוע רבין ירצח. שבוע לפני הוא אמר לו את זה. הבר אמר לו, מה אתה עכשיו? מה זה קודים בתורה? וזה אומר לו, אני אומר לך, זה תוכנה בדוקה, בעוד שבוע בתאריך זה וזה ירצחו את רבין. הבר נכנס לרבין להגיד לו, יש עיתונאי שבא במיוחד מאמריקה להזהיר אותך שבעוד שבוע בתאריך כך וכך ירצחו אותך. תכף אני אגיד לך איך. ואז רבין אמר, רבין עם הביטול שלו אמר, עזוב שטויות. והוא לא הסכים לקבל אותו. אתם יודעים, באמריקה מספרים שתי בדיחות על רבין. בדיחה אחת, שהוא בא לחנות נעליים לקנות זוג נעליים. כשהוא היה באמריקה נקראו לו הנעליים, אז הוא היה צריך נעליים דחוף, אז לקחו אותו לאיזה חנות. אז הוא נכנס לחנות, שואל אותו המוכר, אדוני ראש הממשלה, איזה מידה כבודו? אמר לו, 40. אז המוכר רץ, הביא מידה 40, אומר לו, ו3. הוא מדבר לאט. 40, עד שהמוכר חזר, אומר לו, ו3. אמר לו, רגע, אוקיי, הלך, הביא 43, כן. רגע, סבלנות, מלאה באש, את. פעם משמאל, פעם התקיפה משמאל, פעם ימין. פעם אחת הזמינו את רבין לקהילה הסורית לעלות לתורה. רבין עלה לתורה, אומרים לו, מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את יצחק בן 70. אומרים לו, לא, האבא נפטר מזמן. הבנתם מה המצב של עם ישראל? הוא לא ידע אפילו מה זה מי שברך. יש אומרים שהסיפור הזה אמיתי, שזה לא בדיחה. עשו מזה בדיחה. טוב, נחזור לעניין. איך ידע מייקל דרוזנין? יש דברים שאפשר לדעת אותם. למשל, אם כבר חלק מהנתונים ידועים, חלק מהנתונים, ברגע שאני מכניס אותם, אני יכול לגלות את שאר הנתונים. למשל, אני אתן לך דוגמה. אם פעם אחת ימציאו תרופה לאיידס, את תראי שהיא כבר הייתה בתורה. את גם תראי שהיא באותו פרק שמדבר על המחלה איידס. אותו פרק שמדבר על סדום ועמורה, על מעשי סדום. למה היום אנחנו לא יכולים למצוא את השם של התרופה? בגלל שעוד לא דיווחו על זה בחדשות, אז אנחנו לא יודעים מה להכניס למחשב. ברגע שיודיעו בחדשות, בעוד שעה, מצאו תרופה לעץ וזה בדוק וזה מוציא את זה מהגוף לחלוטין וקוראים לתרופה הזאת, אני יודע מה, איזה שם של איזה גוי יווני נגיד, לא יודע מה, טריפונס. זה היווני היחיד שאני מכיר. אז עכשיו זה השם של התרופה של העץ, אני מיד בא למחשב, מכניס טריפונס, מוצא 2, אחד זמר יווני, אחד תרופה לעץ. הוא עוד חי? כן? הוא עדיין שר, זמר? כל השנים, 40 שנה זמר? כן, הוא לא חי בארץ? הוא היה גר בארץ, מה? טוב, הוא לא יהודי, נכון? אז רגע, אפשר למצוא כאילו על טראמפ? סתם דימה, קודם כל על טראמפ אני אומר לך שאנחנו ידענו שבועיים לפני הבחירות שהוא אין נשיא, מה אתה רוצה יותר מזה? לא, כמו למשל, כבר עשו ה-CNN, עשה תחישים, שאם יחד ירצחו אותו ואת הסגן שלו ואת זה ואת זה ואת זה, אז כן יהיה נשיא. ג'ון קן. בסדר, נו, ספקולציות לא חסר. טוב, נתקדם הלאה, יש עוד שאלות? כן. יש באזורנו צדיק או מישהו שיכול להסתכל על הבן אדם ולפי המראה שלו, יכול לדעת מה הוא היה בגיל קודם? אין כזה בן אדם בעולם. למיטב ידיעתנו, אין כזה אדם. לא רק בדור הזה, כבר כמה דורות אין כזה. מי הארי הקדוש? הארי הקדוש היה רואה בן אדם, אומר לו מה הוא היה, לא רק בגלגול הקודם, בכל הגלגולים שלו. אבל מאז ועד היום לא דווח באף ספר שיש עוד אדם כזה, כבר 500 שנה. ואתמול שאלו אותך לגבי זה שאתה גר בחול. כן. רציתי לשאול אותך שאמרת ששם אתה יכול להתקרב לעבודת הבורא. תסביר את זה בבקשה. אני אתן לך דוגמה. איפה שאני גר באמריקה, אין מקום יותר מתאים לדתיים בעולם לגור שם. זה עיירה שקטה, בתים פרטיים, כולם חרדים. אין אף גוי ואין אף חילוני.
כל בלוק יש בתי כנסת, ישיבות, מקוואות, שבת אין מכוניות, הילדים משחקים ברחוב, בכביש, במתשעות, תענוג נור... אי אפשר לדמיין את זה, זה כמו גן עדן בעולם הזה. אין את השנאה הזאת שיש כאן, ספרדים, אשכנזים, לא מקבלים בנות לבית ספר, כן מקבלים. אולי יש את זה קצת מאוד, אולי בחצי אחוז. לא כמו פה, 80-90 אחוז, כל ילד שני הוא קורבן של השיטה פה. זאת אומרת, יש שם כמה דברים שאין אותם פה. ארץ ישראל, יש לה את המעלות שלה, זה אני לא צריך, כולם יודעים, אבל מבחינת לגדל ילדים, יש שם מעלות שאין אותם פה. עכשיו, אם בן אדם, למשל, הוא גודל במקום כזה, הוא חי במקום כזה, יותר קל לו להיות קרוב להשם. מקום רוחני, אין את כל השנאה, אין את הערס של התקשורת. אתמול אמר לי הרב יגאל כהן, הוא מגיע עכשיו מטעם מדברות עם הרב זמיר כהן למסעות בארצות הברית מדי פעם. עכשיו הם היו בלוס אנג'לס ביחד, ואני שם פעיל חזק, וברוך השם כבר יש לי שם הרבה בעלי תשובה, והם זכו להכיר כמה מהבעלי תשובה שלי שדיברו איתם עליי, ואז הוא אמר לי, זה מדהים שם וזה, איזה התעוררות וכו'. אז אני אמרתי לו, הסיבה ששם אין את כל המלחמה בדתיים כמו שפה. אין את כל הארס והשקרים והעלילות וכל מה שכל הזמן בתקשורת מוציאים דברים מהקשרם. אני רק בעצמי לפחות איזה 6-7 כתבות עשו עליי פה בעיתונים, כולם מאלף עטף שקר. כלום, לא היה שם גרם של אמת. המצאות, סיפורים, מקשרים אותי לאנשים שאין לי איתם קשר. הכל שקרים של כתבים כדי להוציא רייטינג. הבנת? ותמיד הם קודם כל מפרסמים ורק למחרת מתקשרים אליי לבקש את תגובתי אחרי שכבר כל העולם ראה את זה. כדי להגן על עצמם מתביעה משפטית. כי הרי הם יודעים שהם שיקרו. תן לך סתם דוגמה למשל. אני אמרתי, איך לא מתביישים לשים תמונות של בחורות ערומות ביד ושם, דקה לפני שרצחו אותם, הנאצים צילמו אותם ערומות, ושמו תמונות שלהם במוזיאונים. אמרתי לאותו מנהל מנוול של יד ושם, שערך את הגלריה שם, אם זה אמא שלו או אחותו, היו שם עומדות ערומות בתאי הגזים, הוא היה שם תמונה של אמא שלו ואחותו ערומות שם רגע לפני שרצחו אותם, שכל העולם יבוא ויראה את אמא שלו ערומה דקה לפני שחנקו אותה למוות, הוא לא היה שם, נכון? אז למה נשים יהודיות אחרות? ככה התחילה השיחה. אחר כך התחלתי להגיד שהרי איך יש לנאצים את התמונות האלה? לפני שהם הרגו את היהודים, הם שמו גברים לחוד, נשים לחוד, הפשיטו את כולם. הם אמרו להם, אתם רואים, יש על הקיר מתלים, כל מתלה יש לו מספר. כל אחד יתלה את הבגדים שלו על המתלה, ותזכרו את המספר כשאתם יוצאים מהמקלחות, שתדעו איפה הבגדים שלהם. היו מתעללים בהם, כאילו אל תדאגו, אתם תכף יוצאים. ואז עמדו שם מסכנים, כל הגברים וכל הנשים, כולם מרומים. תחשבי איזה ביזיון, אתה עומד ליד אבא שלך ערום, אבא שלך עומד לידך ערום, אמא שלך עומדת פה ערומה, הרב שלך ערום, הרב של העיר, כולם ערומים שם. נורא והיום, איזה השפלה. לא יודע מה יותר גרוע כבר, המוות או הבושה הזאת, כן? עמדו שם אנשים רגעים לפני שהכניסו אותם לתאי הגזים, וכשהם באו לצלם את הנשים, אז היו ביניהם חרדיות והיו חילוניות. עכשיו החרדיות... מאז שהם ילדות קטנות, חינכו אותם שהעולם הזה זה רק קפיצה לעולם הבא, זה פרוסדור לעולם הבא, עיקר החיים זה העולם הבא. אז הם ידעו שאם יארגו אותם בגלל שהם יהודיות, זה ייתן להם מעלה גדולה בבית דין של מעלה. שגם כן הם שמרו מצוות וגם רצחו אותם בגלל שהם יהודיות, אז הם ידעו, אנחנו הולכים למקום טוב בעולם הבא. אז אמנם כמובן הם גם כן בחו ולא רצו למות, כי גם דתיות לא רוצות למות, זה ברור. אבל לפחות הם ידעו, יש מכאן והלאה המשך טוב. חילוניות שלא האמינו בכלל בעולם הבא וכולי, רובם לפחות, אז הן היו מאוד מיואשות, כי מבחינתם החיים פה זה כל החיים, והיא בת 20, בת 30, והולכים לצרוף אותה עכשיו, זה היה נורא בשבילה. אז הם עמדו ככה מיואשות ובחו, והמנוולים האלה באו וצילמו אותם, והתמונות האלה מופיעות במוזיאונים היום. שבאו לצלם את הדתיות, ראיתי בספר של הרב זילברשטיין, הוא מספר עדויות מהמחנות, כל הדתיות הצטופפו ביחד, ככה עם הגב,
ולא נתנו להם לצלם. למה? שלא יישאר תמונה שלי בחוסר צניעות בעולם הזה. זה מה שאני אמרתי. שמו כותרת באתר עיתון חילוני פה, הרב הפופולרי מארצות הברית טוען, החילוניות הצטלמו בעירום עבור הנאצים. זה הכותרת הייתה, מילה במילה. החילוניות הצטלמו, זאת אומרת, מה מתפרש מהכותרת? שאני אמרתי שהחילוניות קראו לנאצים, אדולף, בוא בוא מותק, בוא, צלם אותי, הנה, תראה איך אני, צלם אותי. ככה הם תארים את זה, המנובלים האלה. אז זה השיטה פה, לוקחים דברים ומוציאים אותם מהקשרם והופכים אותם להפוך ממה שהמרצה אמר. זה לא עושים כמעט בכלל לחילונים, זה באופן קבוע עושים את זה לרבנים. הבנת? מה שכואב שהדתיים בינם ובין עצמם יש להם את המלחמה הזאת. בגלל זה הם משלמים את המחיר. אנחנו משלמים, אנחנו... כל העולם משלם. אנחנו, הלכנו עם קבוצה של רבנית, אנחנו באיזושהי קבוצה שהיא מחזקת אותנו, ויש מלחמות עליה. אנחנו פה מפסידות. נכון. אנחנו באמת אוהבות אותה. אני אגיד לך משהו, תראי. קרבנו לבורא עולם ממש בזכותה. היא הצליחה לעשות עבודה נהדרת, וזה באיזשהו מקום... יש בעיה היום, הטוב והרע מעורבים בכל מקום. יש בכל מקום טוב ויש רע. קשה מאוד למצוא רק טוב. קשה מאוד. רבנים שהם רק טוב, בדרך כלל לא תשמעי עליהם, לא בתקשורת ולא באף מקום. הרבנים שאת מכירה באינטרנט וזה, כל איליה יש בה איזה קוץ. זה אוהב כסף, זה לא מהחוץ צנוע, זה אוהב כבוד. זאת אומרת, אם נבדוק את עצמנו במכונת אמת, דרושים שיפורים, מבלי יוצא מן הכלל, וגם מבלי להיכנס לשמות. יש רבנים ענקיים שלא תמצאי בהם שום דבר רע, יש כאלה, אני מכיר כמה. אבל אלה בדרך כלל לא מגיעים לכותרות, לפחות לא מבחירה. כן? אז עכשיו, כיוון שבכל מקום יש טוב ורע, אז ברגע שמישהו רוצה להתנגח ברע, לצערנו הרב אף אחד לא אכפת לו כבר מהטוב. הנה למשל אני מדבר 23 שנה כבר, ודיברתי כבר איזה 20,000 שעות בערך, פלוס מינוס. ומצאו בכל ה-20,000 שעות שלי, שנגיד איזה 15,000 מתוכם מתולמות, מצאו איזה 20 דקות, אספו כל מיני דברים שאמרתי, עשו מזה אוסף. של 20 דקות כדי לצייר אותי כמטורף קיצוני. זאת אומרת, נגיד שהם צדקו, בואי רגע נצא מתוך הנחה שבאמת אמרתי דברים שאסור היה להגיד. אז 20 דקות מתוך 20,000 שעות, זה אפילו לא רק בטל ב-60, זה בטל ב-6,000. זה כלום. מה זה 20 דקות מ-20,000 שעות? זה שום דבר, זה אפילו לא 4 שניות בדרשה. זה כלום, זה מתגמד לאפס. אז מההגינות היו צריכים להגיד, אומר המון דברים יפים, ולפעמים חרג קצת מגבול הטעמתו ואמר דברים שאסור היה לומר, נכון? זה אדם עיתונאי אגון, הם לא כותבים ככה. מהאמת הם מתבטלים לגמרי את כל הדברים הטובים, גם לא מעניין אותם כל העזרה לאנשים, וכמה אנשים ניצלו, וכמה אנשים רצו להתאבד ולא התאבדו, וכמה מסכנים קיבלו אוכל, זה לא מעניין אותם כלום. את כל זה הם מבטלים, את כל זה הם מבטלים, מתמקדים ב-20 דקות שהם הצליחו לאסוף ב-20 שנה. עכשיו בואי גם נדבר על ה-20 דקות האלה. גם ה-20 דקות האלה שגורם להם להשתגע, זה רק בגלל שהם בורים ועמי ארצות. למשל, הם שומעים אותי מדבר על גלגולים. אני הסברתי מה זה ילדים אוטיסטים. אמרתי, מה אתם חושבים, ילד נולד אוטיסטם? מה, סתם פתאום הקדוש ברוך הוא התקלקל לו משהו במכונה? והוא נולד פגוע מוח? מה, יש דפקטים? מה זה made in China? על כל 100 דיסקים אחד לא עובד? מה, גם אצל השם זה ככה? זה מה שחסר לנו, שגם המפעל של השם יש בו ליקויים. אלא ודאי שלא. מה זה עכשיו שאחד נולד עיוור, ואחד נולד פגוע מוח, ואחד עם יד עקומה, וכל הדברים האלה שקורים היום בעולם? מה זה הדברים האלה? אז אני התחלתי להסביר שכל דבר שנולדנו איתו בעולם הזה זה תוצאה מהחיים הקודמים שלנו, שזה הכל גלגולי נשמות, שזה כבר הוכח אלפי פעמים מדעית שיש גלגולי נשמות.
יש מיליוני אנשים בעולם שזוכרים את הגלגול הקודם שלהם בלי היפנוזה, בלי להפנט אותם. יש פה דרוזים בארץ כמה מאות שיגידו לך בפרטי פרטים איך קראו להם בחיים הקודמים. אחד מהם היה חייל צה"ל שמת בלבנון, והוא מתאר את כל החיים שלו כחייל צה"ל ואיך נפל עליו הבניין, ובסוף מראים פה בטלוויזיה איך הוא עומד ליד הקבר של עצמו מהחיים הקודמים ובוכה, ושואלת אותו הכתבת של מבט לחדשות, מה אתה מרגיש כאן שאתה עומד ליד הקבר? הוא אומר, עצוב, אני זוכר את היום שהבניין נפל עלינו בלבנון, בצור. והוא מדבר על כל החיים הקודמים שלקחו אותו לאשתו גם, אישה בת 44 והוא בן 7, והוא מדבר איתה על התקופה שהם היו בעל ואישה, ילד בן 7. תראו, יש את זה, יש את זה באינטרנט. יש חלק שכן זוכרים וחלק שלא. או, אז עכשיו, זה לא אמור להיות שאנחנו נזכור את הגלגול הקודם, אבל על כל כלל הקדוש ברוך הוא עשה יוצא מן הכלל. לכל כלל יש יוצא מן הכלל. על כל מיליון יש אחד כזה שזוכר. אם כולם היו זוכרים את הגלגול הקודם, כמעט כולם היו מתאבדים. למה? אחד יודע שנגזר עליו למות רווק, אחד יודע שהוא יהיה עני כל החיים, אחד יודע שכל החיים המחלה הזאת לא תעזוב אותו. הרי היום מה שמניע אותנו זה התקווה ליום יותר טוב. אחד רווק מקווה יום אחד יהיה לי אישה ואני אהיה מאושר, רווקה מקווה יום אחד יבוא אביר חלומותיי ויגאל אותי מייסוריי, אחד שחולה יש לו סכרת נעורים, הוא בתקווה שיום אחד המדענים ימציאו איזה כדור, אתה לוקח את זה ונגמר, לא צריך זריקות. כל אדם יש לו תקווה שיום אחד יהיה יותר טוב. ברגע שאתה יודע מראש, מעכשיו עד גיל 80, זה לא ילך, אתה יכול להתאבד, להתייאש. אני לא התחתן עד גיל 80? מה, אני בן 16? מה, אני עכשיו 40 שנה יהיה רווק? הורק את עצמו, קופץ על הרכבת. אז השם לא נותן לאנשים לדעת מה הם היו בגלגול שעבר, כי הרוב האנשים מראש יוותרו כבר. לכן יש לנו את הכוח להמשיך, כי אנחנו לא יודעים על מה אנחנו מחפרים ולמה אנחנו סובלים. אז אני אמרתי, יש כלל בגמרא, כל העונשים שבן אדם קיבל מבריאת העולם ועד היום, כולם מידה כנגד מידה. זה כלל מתמטי אצל השם. אצלי למשל, אצלך, אצלו, יש לנו ילדים. עכשיו הילדים לפעמים מעצבנים ועושים דברים שאסור לעשות. העונש שאנחנו נותנים להם תלוי במצב רוח. אם היינו במצב רוח טוב, נותנים לו איזה צ'פחה קטנה, אל תעשה את זה יותר, שמעת איצי? טוב אבא. ואם אנחנו בקריזה, היה יום קשה בבורסה, כנס לחדר, אתה לא יוצא משם עד מחר, אבא יש לי חבר'ה משחקים, יש לנו משחק, זה כדורסל, חוג, ג'ודו, לא מעניין אותי, אתה לא הולך. הוא יושב בחדר, צועק, בוכה עד הבוקר. פעם אחת נתנו לו איזה צ'פחה קטנה, פעם אחת עונש כזה 20 שעות צינוק. אבל אצל השם זה לא ככה. אצל השם כל העונשים מידה כנגד מידה. הכל מידה כנגד מידה. עכשיו למשל, אדם פתאום נשברה לו שן, נראה מצחיק, אין לו שן מקדימה, הוא צוחק, כולם צוחקים איתו. אז הוא לא מבין עכשיו שהסיבה שנשברה לו שן זה בגלל שהוא היה בן 17, הוא צחק על מישהו בתיכון שנשברה לו שן, הוא כבר שכח, זה עבר 20 שנה מאז, הוא צחק עליו וזה רשום לו בתיק, והקדוש ברוך הוא בחוכמתו יסובב את זה שבעוד 20 שנה הוא ייתן לו את זה בסיטואציה מסוימת שיצחקו עליו, עכשיו הוא צריך לדבר לפני קהל וזה קרה לו, הוא כבר לא זוכר אפילו. אבל הכל, הכל מידה כנגד מידה. עכשיו אם נולד תינוק לא עלינו עיוור, זה ודאי לא דפקט ביצור, לא השתבש פה משהו, אלא לפני שהשם הכניס את הנשמה לגוף של הילד הזה שיוולד עיוור, שהתריסים שלו סגורים, השם בחר מישהו מהגלגול שעבר שעשה עבירות עם העיניים. עבירות, או שיסתכל בעבודה זרה יום יום, או שיסתכל בנשים לא צנועות, משהו שקשור בעיניים. לעולם לא נדע בדיוק, השם לא מגלה לנו, לא נותן לנו דוח מפורט על מה נולדת ככה ועל מה נולדת ככה. אחד נולד יפה, אחד נולד מכוער, אחד נולד ככה, אחד נולד ככה, זה נולד לעשירים, זה נולד לעניים, זה הכל מחושב לפי התיקון. בן אדם שנולד עיוור, זה התיקון שלו, להיות כאן 50, 60, 70 שנה ולא לראות כלום,
למה מידה כנגד מידה? למה? לא יודעים. אנחנו לא יודעים בדיוק איזה עבירות הוא עשה עם העיניים. אבל דבר אחד כן יודעים, שאם השם פגע לו בעיניים, העבירות שלו קשורות לעיניים. זה כן יודעים, כי זה כתוב בגמרא. מידה כנגד מידה. מה בדיוק? לעולם לא נדע. עכשיו, ניתן לך עוד דוגמה. אחד שנולד אוטיסט. ילדים אוטיסטים, הגוף והנשמה שלהם מנותקים. לא כמו אצלנו שהם עובדים ביחד. אנחנו בניסיון פה, בבחירה, אנחנו בוחרים אם להיות צדיקים או רשעים כל רגע בחיינו. לבוא לשיעור תורה או ללכת למקום שאסור ללכת. זה בחירה. אוטיסט הוא לא בוחר. אין אצלו עכשיו להניח תפילין או לא להניח, לבוא לבית הכנסת או לא לבוא, לראות סרט צנוע או סרט לא צנוע. אין אצלו. הוא תפתחי את הדלת, הוא הולך ברחוב ויכול להידרס גם. אני בעיניים שלי ראיתי את זה. הוא מתחיל לרוץ ברחובות באמצע תנועה סוענת, עוד שנייה תפגע במכונית. דברים מוזרים. הוא גם קורא את כל הספרים בבית, כל מיני דברים שרואים שהוא לא מתפקד כמו אדם רגיל. הוא גם לא יכול לדבר, הוא גם לא יכול לתקשר. והנה מצאו לפני בערך 20 וכמה שנה שיטה לדבר עם ילדים אוטיסטים על ידי מחשב. מעניין שזה באותה שנה התגלה בשלוש ארצות שונות בו זמנית. גם בניו זילנד, גם באוסטרליה וגם באנגליה. הכניסו מחשבים לבתי הספר בשנות ה-80, ופתאום הילד כותב למדריכה שלו I love you. משפט שלם. היא מסתכלת על המחשב, היא קיבלה הלם. הם מנסים ללמד אותו שתי מילים כבר שנה, שימלמל, והוא לא מצליח. פתאום בשנייה כתב לה I love you. אז היא ענתה לו, איך אתה אוהב אותי? אני חשבתי שאתה לא יכול לדבר. ואז הוא התחיל לתקשר, טק, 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 טק. הוא בכלל לא מסתכל על זה. ככה, הראש שלו ככה, וזה, והוא מדפיס, מדפיס, מדפיס. מכתב שלם. ואז העולם רעש וגעש, מסתבר שהאוטיסטים זה לא מה שחשבנו. הם תקשרים, הם אינטליגנטים, אפילו עשו על זה סרט ריינמן. עם דסטין הופמן על אחד אוטיסט, שזורקים אלפי גפרורים על הרצפה, ובשנייה אומר לך כמה. אני למשל הייתי אצל אוטיסט, לפני הרבה שנים בניו יורק, בברוקלין, פותחים לו את העיתון, ככה, שנייה, עיתון גדול, מלא פרסומות, מספרי טלפון. שנייה, פותחים וסוגרים. שנייה! הוא מצטט את כל השתי דפים, עם הפרסומות, הכל. בשנייה את הכל. איך זה? אני אסביר לכם, גם אנחנו ככה. רק כיוון שהשם עכשיו יש הכלאה של הגוף עם הנשמה, הגוף מגביל את הנשמה. הנשמה היא מוגבלת בתוך הגוף. ברגע שהנשמה יוצאת מהגוף, אין לה יותר מגבלות. היא יכולה לזכור מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של דפים. אין מגבלה. כל מה שאתה לומד בתור נשמה, אין שכחה. שכחה ועייפות החומר וכל מה שיש, זה רק פה בעולם הזה. כי העולם הזה, אדם לעמל יולד, בכוונה שמסע את זה. שאדם יעמול, למה אם הוא קורא פעם אחת הוא זוכר הכל, גמרנו, תוך שנה הוא יגמור הכל ואין לו יותר מה לעשות. אין מה שיעניין אותו יותר. מה, אני יודע את כל התורה בעל פה, את כל הגמרא בעל פה, כל הזוהר בעל פה, כל השולחן ערוך בעל פה, כל ספר שאי פעם עיינתי בו בשניות, אני יודע אותו בעל פה. כי מבחינת הנשמה לא צריך לקרוא עכשיו ספר יומיים. בשלוש שניות אתה גומר אותו. ככה אתה מדפדף בין הדפים, נגמר הספר. הנשמה קלטה הכל. לא רק זה, עכשיו אנחנו יושבים פה, נכון? כמה פעמים המזגן בחוץ, החימום נדלק ונכבה, נדלק, ומישהו שם לב? מי יכול להגיד לי כמה פעמים? מי יכול להגיד כמה פעמים? היחיד שיודע מהקהל זה אני. למה? כי זה מפריע לי. כל פעם זה נדלק, או 3, 4, 5. האמת, גם אני לא. כי תוך כדי העלאת של הדיבור, אתה לא שם לב לזה. אבל אם אני עכשיו יאפנה את כל אחד מכם, אתם תגידו לי עכשיו כמה פעמים המסגן נדלק, כמה פעמים הוא נכבה. לא רק זה. אם מישהו בחוץ צעק, מחמוד! מישהו פה שם לב? לא. בהיפנות, פתאום תגיד, יש איזה אחד עכשיו צעק מחמוד. למה עכשיו אתה לא יודע ובהיפנות אתה כן יודע? כי הכל מוקלט בתת מודע. הנשמה היא מחולקת למודע ולתת מודע. במודע אפילו לא אחוז מהנתונים אנחנו מאבדים, במודע.
רוב האינפורמציה הולך, וואי וואי וואי, תרשו לי רגע, זה דחוף. געגענו אליך רבנו, יש לנו זכות גדולה, הרב צביקה בן דוד, שיהיה בריא, מגדולי מזכי הרבים, עוד מעט תיתן לנו שיחה עוד כמה דקות, עוד איזה שעה בדיוק רבנו, רב עלי, אוקיי, יש לנו עוד 5-6 דקות, רגע. אז איפה היינו? אז עכשיו אחוז אחד הולך בערך למודע, מה שאתה מדבר, מה שאתה עובד איתו יום יום. רוב האינפורמציה באופן טבעי מוקלט בתת מודע. לכן, אם אני רוצה עכשיו להוציא את כל האינפורמציה שיש לך מוקלטת בנשמה, ואני אדבר איתך על זה, אתה לא תדע להגיד לי. אבל אם אני אפנט אותך, שימו לב טוב. פעם אחד שאל אותי, תגיד לי כבוד הרב, אני כל לילה הולך לישון, שומע אותך בדברי תורה, ואני נרדם איתך כל לילה. זה מזכיר לי, יש איזה אמריקאי אחד ברגע של חוסר תשומת לב במלון, בסמינר, הוא צועק לי פתאום ליד כולם, איך אומרים, ביזיון, ביזיון, רבי, מה? My wife is going to bed with you every night, צועק. מה הוא התכוון לומר? שאין לילה שהיא הולכת לישון בלי לשמוע דברי תורה, כן? בקיצור, אומר לי אותו אחד, תחשוב שאני נרדם, הדיסק הוא 30 שעות, הוא עובד עד הבוקר, כשאני מתעורר, ההרצאה עוד לא נגמרה. זה עוד עדיין, תגיד, נחשב לי לימוד תורה בזמן שאני ישן או לא? או שאני אכוון שהשעון יכבה את הטפ. מה אתם אומרים? כן. אמרתי לו, תגיד לי, אם אני עכשיו אשאל אותך מה דיברתי כל הלילה, אתה יכול להגיד לי? הוא אומר, מה פתאום? אני נוחר, אני מטייל בעולמות העליונים. אמרתי לו, אבל אם אני אפנט אותך, כל מה שדיברתי מוקלט אצלך בנשמה. אז כדאי, מה אתה מפסיד? כן. בחור שקוראו לו אלון, אלון מהשבא, שהיה... כן, כן, שהוא מת מוות קליני. אלפי אנשים, אני ראיתי אותם מהחלונות, שהם בתוך הבתים, וידעתי להם הכל, הכל, כל ההיסטוריה של מי, מה הם... אמרתי, כשהנשמה היא מחוץ לגוף, אין לה את המוגבלות שבתוך הגוף, כן. הוא מרוויח מזה, זה לא נחשב לימוד תורה, כי באמת הוא הלך לישון, אבל הידע לפחות הוא מוקלט אצלו. בסדר, נכון, אני יודע עכשיו שצדיקים בגן עדן, הם, מה שאני יודע, הם נהנים מזה בשכינה, כן. אבל מה, גם לומדים תורה. אבל לפי מה שאני יודע, התורה פה זה תורה שקשורה לחיים פה, איזה תורה לומדים שם? קודם כל, התורה יש לה כמה קטגוריות, יש את תרי"ג מצוות שזה צריכים לשמור פה, אבל יש גם את הסודות של המצווה, ולמה השם נתן את זה, וזה דעת עליון, זה דברים שבעולם הזה אנחנו לא מבינים. אנחנו לא יודעים למה השם עשה מצווה תפילין, למה עשה מצווה תאכילת... אנחנו נותנים לזה סיבות שבני אדם מבינים בהיגיון. למשל, למה אוכלים מצה? בגלל שלא יצפיק להחמיץ בצקם של אבותינו, בצטם ממצרים. זה רק סיבה לסבר את האוזן. יש סיבה הרבה יותר עמוקה מזה, כי מה קדם למה, אכילת מצה או יציאת מצרים? התורה הייתה לפני בריאת העולם, ולאכול מצה זה אחד מתרי"ג מצוות, עוד לפני שבכלל יהודים ירדו למצרים. זאת אומרת, כבר בתורה היה כתוב שמצווה לאכול בפסח, ב-15 בניסן, בלילה, יש מצווה לאכול מצה, עוד לפני שבכלל ירדו למצרים. בתורה כבר היה כתוב, קבל את אביך ואת אמך, לכן השם עשה לך הורים, לא הפוך. לא בגלל שיש לך הורים, אתה צריך לכבד אותם. בגלל שכתוב בתורה, קבל את אביך ואת אמך, השם עשה לך הורים. לך תבין את זה עכשיו. זה הכל הפוך. רק בעולם הזה אדם לא יכול להבין. בעולמות העליונים הכל מתברר. סודות, קבלה, קשר, מי זה באמת הבלעם, מי זה הפרעו הזה, איך יכול להיות שהשם בכלל יתייחס לאחד כמו בלעם, למה הוא מוזכר כך וכך פעמים בתורה, מה היה בכל דבר ודבר, מה באמת היה בעקדה, מה זאת אומרת הדמעות של המלאכים נפלו בעיניים של יצחק, כל הדברים האלה שנראים לך לפעמים מחילה, מגוחכים אפילו, פתאום הכל מתברר בצורה מדויקת לחלוטין. יש הרבה יותר תורה ללמוד שם מאשר פה. פה אנחנו אפילו לא מבינים אחוז של אחוז של אחוז של אחוז, לא מבינים. מילא היה הארי הקדוש, אז הוא כבר ידע הרבה. וגם הוא, כשהגיע לעולמות העליונים, ידע הרבה יותר.
אתה יודע שהארי הקדוש היה ישן, הוא היה מדבר דברים שהוא לומד בעולמות העליונים, והתלמיד שלו רבי חיים ויטל היה עומד לידו בזמן שהוא ישן, ומה שהוא היה אומר הוא היה כותב. הארי עצמו לא כתב כלום, זה הכל רבי חיים ויטל. ורוב מה שהוא כתב זה בזמן שהוא היה ישן, הוא היה מדבר. תאר לך מה זה, בן אדם יושן והוא מגלה סודות. הגאון מווילנה בגיל 9 המלאכים התחננו אליו ללמד אותו סודות מהעולמות העליונים והוא סרב. הוא אמר אני אגיע לזה בזמן הנכון בכוחות עצמי, כאילו בעמל התורה. זאת אומרת זה דברים שאנחנו לא תופסים אותם. מה שלומדים כאן זה לעולם העשייה, מה שאנחנו צריכים לדעת פה. שם זה כבר עולמות של אצילות, יצירה וכו'. שם אתה יודע את כל הסודות, פה אתה לא מבין את הסודות, כן, שם בסוף. ממש שתי דקות אחרונות, נו, כן. תגיד, דיברת אתמול על בן אדם שחוזר בתשובה. כן. תגיד, עשה את התיקון וכל זה, תגיד, רצח בן אדם, איך יכול כאילו לתקן את הדבר הזה? שאלה טובה. רוב העבירות שאדם עושה, אי אפשר לתקן אותן, לעולם. זה נקרא מעוות, לא יוכל לתקון. הדבר היחיד שאפשר זה לקבל מהשם מחילה, פתק, מחול. לא יעניש אותך על זה. החורבן שעשית, עשית. יש כאן שישה יתומים, הם יסבלו 40 שנה עכשיו. האלמנה תבכה 40 שנה, גם שחזרת בתשובה. מה זה עוזר לה משהו? לא עוזר לה. היא נהייתה ענייה, היא נהייתה מסכנה, זרקו אותה מהבית, היא עכשיו כל לילה, כל חג היא סובלת, היא בוכה, אתה כבר נהיית רב. אתה נותן כבר דרשות וכותב ספרים, אבל עדיין היא סובלת 40 שנה בגללך. זאת אומרת, מציאות אי אפשר. דיברת לשון הרע על מישהו באינטרנט, פרסמו את זה בכל העולם. כבר הלכת עליו, ביקשת מחילה, התחבקתם, התנשקתם, נהייתם חברים. אתם לומדים בישיבה חברות היום יום, אחים. הנזק שעשית לו עדיין ממשיך לפעול. עוד אנשים רצו לבוא לחנות שלו לקנות, ראו את זה באינטרנט, לא באים. עוד בן אדם קרא עליו בעוד שנה, עוד שנתיים, מישהו רצה לשדך את הבן שלו עם הבת שלו, הוא ראה את זה עכשיו באינטרנט, הוא לא בא. אתה כבר חזרת בתשובה, קיבלת ממנו מחילה, לא תקבל עונש, ואתה ממשיך לרצוח אותו יום יום. אתה רואה שאי אפשר לתקן. מה שכבר דיברת לשון הרע ברבים, אי אפשר להחזיר את זה, גמרנו, זהו, זה כבר מטייל בכל העולם. יש עוד הרבה דוגמאות. עוד פעם, נמחק מבחינת העונש. נמחק מבחינת העונש. מציאות בעולם, שום דבר לא נמחק. מה שכבר נעשה, את הנעשה אין להשיב. נגמר הסיפור, כן. רגע, אתה דיברת כבר, מי עוד לא דיבר? נו. רגע, ש... זה זיכרונות מחיים קודמים. הרבה פעמים אדם מגיע למקום, או הייתי פה כבר וזה, זה מין כזה הבזקים של דברים מחיים קודמים או מקום דומה שהיית בו. שאלה אחרונה, כן? לא, מה, אין, מה, ילדים אוטיסטים זה לא קרשים. יש להם רגשות, והם נהנים ללמוד, ואם עכשיו יש שיטה לדבר איתם עם המחשב, יש ישיבת אוטיסטים בירושלים, באמנוף. הם לומדים גמרא כל היום. יש בזה גם דרגות לאוטיזם. נכון, יש בזה דרגות גם. יש כאלה אוטיסטים שכן מדברים. יש אוטיסטים שמדברים ומבינים ואמונים, ויש כאלה שהם אילמים, הם לא מדברים, והם רק עם המחשב. יש, אני ממש אסיים בעשר שניות. אני שמתי בפייסבוק שלי סרטון של אוטיסט חילוני שנולד עם תאומה. תאום ותאומה. נולדו ביחד. הוא פגוע מוח והיא נורמלית לחלוטין. חלפו להם השנים, יום אחד באו והתחילו לדבר עם האוטיסט ושאלו אותו למה באת ככה לעולם? הוא התחיל לתקתק, ויש את זה בווידאו. בשידור ישיר צילמו אותו. הוא התחיל להדפיס. דיברתי בחיים הקודמים שלי דברים שאסור היה להגיד והשם שלח אותי לעולם לעשות תיקון על חטאיי. שאלה אותו אחותו והרב שעמדו שם וצילמו, מה עשית? אומר, דיברתי דברים שאסור לדבר. מה אמרת? דיברתי לשון הרע על אנשים ולכן התגלגלתי ככה לעולם, מידה כנגד מידה. אותו טיס החזיר את כל המשפחה החילונית שלו בתשובה. הוא סיפר להם כמה הוא סובל עכשיו על זה שהוא דיבר על אנשים רע בחיים הקודמים. הנה לך דוגמה מוחשית לדברי חז"ל, מול העיניים רואים את זה.
אוטיסט לא יודע להיות שחקן בהוליווד ולתקתק וזה. רואים מפורש את דברי רבותינו, שהכל גלגולים והכל מידה כנגד מידה. הרב צביקה בן דוד, בבקשה.